סיפור שלי מתחיל בשכונת סג'איה. פיצוץ גדול מהפינה, אני אף נגד כיוון התנועה, נוחת על החזה, ומתחילה הפצצה מסיבית. בן סימון פצוע, בן סימון פצוע, ואף אחד לא עונה לי. אותו רגע הרגשתי שוואלה, אני הולך למות. שם גם הכרתי מישהי שמלווה אותי, שלא שוכחת אותי לרגע. גברת פוסט טראומה. הבנתי שיש לי חושך ענק על החיים שאני לא רואה כלום. הבנתי שבתוך החושך הזה, כדי ליהנות מהאוצר שקיים לי בעולם הזה, אני צריך בעצם לשים לי נקודות של אור. להיות משוקם זה אומר שכשאני קורס, אז אני קם כמה שיותר מהר. ולא משנה מה. כלום לא מעניין.